חנוכיה יפה בגובה של 30 סנטימטר, 35 סנטימטר, עשויה מניקל, מאוד יפה, ולא משחיר. אפשר להשתמש בה לשמן, אפשר לשים פה את הכוסיות של השמן, אפשר לשים פה גם נרות, אבל זה יותר מהודר בשמן כמובן. חנוכיה יפה, יציבה, לא תשחיר לכם אחרי שנה, מעולה. המחיר שלה לשנת 2013, המחיר שלה הוא 180 שקל בלבד במכון הקודש. פרטים תראו למטה בכתוביות.